מסודר, מתוכנן, מאורגן, היעילות במקום הראשון. לקבוע פגישה זה קשה בטירוף, במיוחד אם זה סוף הרבעון. בארוחה משפחתית שנמשכת שעות, עושים שווארמה בסוכר על מקל, ואם ביחד נרצה בחול לטייל, אנא תבריז והכל יתבטל. אבל ענת וליאור זה כמו יד בכפפה, זו קבוצה מנצחת, קבוצה אלופה, כמו ש-ECI טובה לפתח תקווה. ענת וליאור זו פשוט אהבה, כמו שהמכסה מכסה את הסיר, כמו שמילים ומנגינה הופכים ביחד לשיר. ענת וליאור אהבה ושמחה, ענת וליאור זו פשוט משפחה. המסיבות הטובות אצל ענת וליאור, הארוחות הטובות אצל ענת וליאור. ואם אתה מגיע אז כדאי שתזכור שאין קפה ואין תה, אצל ענת וליאור, הזיתים כבושים אצל ענת וליאור. הלימון שלו מוכן אם אתה רוצה להיות שיכור, פשוט מאלף אצל ענת וליאור, והאוטו לא מניע כשתרצה לחזור. ענת וליאור זה כמו יד בכפפה, זו קבוצה מנצחת, קבוצה אלופה, כמו ש-ECI טובה לפתח תקווה. ענת וליאור זו פשוט אהבה, כמו שהמכסה מכסה את הסיר, כמו שמילים ומנגינה הופכים ביחד לשיר. ענת וליאור אהבה ושמחה, ענת וליאור זו פשוט משפחה. עכשיו נראה מהקטנים שאוהבים לאכול מאכלים לבנים, מתחיל לשעשע האמן פה בינתיים, תביאו אחד ואפשר לשתיים. בקלות מתעוררת אם היא ישנה, ורינה ירושלמי היא פשוט שונה. גילה ודיצה וחדווה ורינה, ענת וליאור איזה כיף חתונה. ענת וליאור זה כמו יד בכפפה, זו קבוצה מנצחת, קבוצה אלופה, כמו ש-ECI טובה לפתח תקווה. ענת וליאור זו פשוט אהבה, כמו שהמכסה מכסה את הסיר, כמו שמילים ומנגינה הופכים ביחד לשיר. ענת וליאור אהבה ושמחה, ענת וליאור